ברדוגו? בוקר טוב, אבי. ברדוגו, אני רוצה לשאול אותך איך יכול להיות שבמדינת ישראל 2023 זאת תהיה העיתונות שלנו, עיתונות שבה פרשן ותיק, לדעתי הכי ותיק בתקשורת הישראלית, מאיים על שרה בממשלת ישראל אחרי שהוא אומר שמקורות באמן, אתה מבין, מקורות באמן בזמן מלחמה הם אלה שמדליפים לו מה היה בישיבת הקבינט. תבהיר לי את את מקומנו בגזרה. קודם כל, עצם החשיפה של השרה מירי רגב אתמול היא לא פחות ממדהימה, שדורשת בעיניי פתיחה של חקירת משטרה. כמובן במדינת ישראל הלא מתוקנת זה לא יקרה. לא ייתכן שבן אדם יאיים בלהפעיל את כוחות התקשורת העצומים שבידיו, קרי את ערוץ 12, כדי, איך נשתמש במילים, כדי לבוא חשבון עם שר בממשלת ישראל. עצם האיום הזה שהוא יכול להשתמש במסך, הרי כל תיקי האלפים מדברים על הנושא הזה, אין הבדל בעיניי בכתבי האישום המצוצים מן האצבע שהיו כנגד נתניהו, לעומת הדברים החמורים המאוד ברורים, וכמובן אני מסתמך על כך שהשרה רגב יש לה את מה שנקרא את האסמכתאות הנדרשות לטובת העניין, אחרת היא לא הייתה מפרסמת את זה. אז זה בפן הראשון. עכשיו בפן השני, אני קיבלתי אתמול הרבה שיחות טלפון, אני כבר לא זוכר אם אצלך או אצל גדי, אמרתי שגם, אני חושב שאצלך אבי, אמרתי שהדלפות מהקבינט הם לא מנת חלקם של לובשי החליפות, אלא גם של לובשי המדים. יכול להיות שאמרת את זה גם אצל גדי טאוב, אבל בוודאי שאמרת את זה גם אצלי. כן. אז אמרתי שגם לובשי המדים, ואני קיבלתי כמה וכמה שיחות טלפון מלובשי מדים, שאמרו לי שזה ככה ולא ככה, וכן אגון ולא אגון, ואני מייצר משהו שלא קיים. אז הנה בא אהוד יערי ואומר בצורה ברורה, מקורותיי באמן מסרו לי מתוך הקבינט. מקורותיי באמן, מתוך הקבינט. מתוך הקבינט. יאללה. עכשיו, כלומר, מודה את מה שכולנו יודעים, ואני העזתי אתמול להגיד את זה אחר, שכמובן יש איזה סוד כזה, קולגיאליות בתוך התקשורת, שאסור לדבר, אסור להגיד. אז הנה הוא בא וסיפר על כך שיש לו אנשי מדים שיושבים בתוך הקבינט, שבאים לתוך הקבינט ופשוט מדליפים מהקבינט. עכשיו, עוד עבירה חמורה, חמורה מעין כמותה, אוקיי? אז עכשיו, אנשי תקשורת, מנת חלקם הוא הדלפות, אבל בעיניי, לחשוף את המקור, בחייך. לא רק לחשוף את המקור, זה עבירה פלילית. הדלפה מקבינט זה עבירה פלילית. עבירה פלילית ברמה. עכשיו, אני אומר לך, אני בטוח שלו יעקב... כן, אבל בוא, ברדוגו, אתה יודע, זה לא הדלפה הראשונה. לו יעקב ברדוגו היה עושה את השיחה. לאורך כל ישיבות הקבינות יש הדלפות, ואתה מקבל את הציטוטים על המסכים שלכם ועל המסכים של 12 ושל 13. אז עכשיו יש לנו אקדח מהשן. אקדח מהשן. יש לנו כאן מערכת, ואני אומר, לו תחשוב, יעקב ברדוגו היה מופיע בערוץ 14. כן. והיה אומר שמקורותיי בקבינט באמן אמרו לי, הרי באותו רגע... מאומת האלוהים שהייתה קורית, היא הייתה בלתי נתפסת. הייתה בלתי נתפסת. עכשיו, אם הייתי מאיים, נגיד שהייתי מתקשר לאחד השרים ואומר לו, אני אפעיל את המערכת שאני נמצא בה, שיש לה כמה מאות אלפים, יש שאומרים למעלה מחצי מיליון, מה זה יש אומרים? למעלה מחצי מיליון צופים ומאזינים ביום, אני אפעיל אותה כנגדך, כי אתה לא עושה את מה שאני אומר לך. כי אתה לא עושה את מה שאני אומר לך. יש פה אירוע לא על גבול, אלא פלילי לחלוטין. עכשיו, חלק מהחולי של החברה הישראלית הוא מה שאנחנו מדברים עליו, תרבות הרוע שיצרה פה ערוץ 12 וערוץ 13 לאיים. עכשיו, כמה שרים יכולים להעיד על דברים כאלה? אני אומר לך ש-80% מהשרים יכולים להעיד שהם קיבלו דברים כאלה. יש גם... אתה יודע, להבדיל, אני מציע לשמוע, סליחה, שהקליט אב לחייל בגדוד 13,
שכתב מכתב ודרש ואמר שם איזושהי מסגרת כזו או אחרת, לא משנה, יש הקלטה שבו מתקשר אליו בן כספית, כן? חלק מהמודיע המשטרתי, אולי על ידי כך יש לו איזה סוג של הגנה. כן. בן כספית מתקשר לאבא, ובמילים, אני מציע לשמוע את זה, אני שמעתי את זה גם אתמול בלילה, כי ראיתי את המכתב של האבא, במילים אין בעיניי מטורפות, קורא לו מתואב, דברים מתואבים, כאילו מתבטא לו באיזשהו סגנון אלים בעיניי, כן? אלים. אני יכול להיות להגיד מפיוזי? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אני שמעתי את זה. עכשיו, זה בדיוק העניין עכשיו, מה אתה חושב? שלנו, אנשי התקשורת, זה לא קיים, הרי זה סוג האלימות שהם מפעילים נגד כל אחד שלא עומד בקף שלהם. רגע, הגיע אלינו התגובה של אהוד יארי. השרה רגב מפיצה שקרים, וגם חבל שהיא יושבת בקבינט. אני מכיר אותה 40 שנה, ולא תיארתי לעצמי שזו דמותה. רק רגע. אז שילך לפוליגרף. שילך לפוליגרף, שיעמוד מאחרי דבריו, ושיתבע אותה דיבה. בוא נראה את זה. רעיון. אני אומר, בוא, תראה, אחת משתיים. אם השרה רגב מפיצה עליו שקרים, אין לה מקום בחיים הציבוריים. אם הוא אמר את מה שהוא אמר, אסור שהוא יהיה דקה אחת, על מרקעי הטלוויזיה, בשום צורה. זה כן. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. זה או כן. השרה רגב, או אהוד יארי. אבל כיוון שאנחנו נמצאים במדינה חולה, אז זה לא יקרה וזה לא יקרה. אני חייב שתחזור איתי עם הסיפור של כספית והאר. תלך לראות את זה, תלך לראות אני, את זה. אני כבר מנסה להשיג את זה. אני מציע, זה לא ירד מהפרק. אני מציע שקודם כל, כיוון שזה עלה לי תוך כדי, כן. אני מציע שתראה את המכתב ותשמע את ההקלטה. אני בטוח שהאורחים שלך או האורחים של גלי ישראל המוכשרים ימצאו לך, אם לא אני אעזור להם. ואפשר לדבר על זה גם ביום ראשון, לא, ברור, אני לא... שום דבר, לא קרה כלום. ברור, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה לסיום, ברדוגו. מדברים הרבה על פוליטיקה, ואתה אומר לי בצדק, אבי, תעזוב אותי מפוליטיקה, אני לא רואה איזה... אני אומר, יש רגעים שאנחנו משחקים איתם בצורה אחרת, אוקיי. אני רק רוצה לשאול אותך לגבי באמת מעמדו של ראש הממשלה בימים אלו, והסיפורים שלא רק שבני גנץ מנצח אותו בסקרים על מי מתאים יותר לראשות הממשלה, אלא אפילו נפתלי בנט, וכאילו איך אפשר לעשות בכלל סקרים בימים אלו, ואני יודע שאתה יכול אפשר, להפנות קודם, גם... קודם כל אפשר לעשות טכנית אפשר לעשות, אבל קודם כל אפשר לעשות כמה הם רלוונטיים ברדוגו רק שנייה אחת, אפשר לעשות סקרים והסקרים הם רלוונטיים. אני בניגוד למה שדיברנו לפני חודש, אני חושב שהסקרים הם רלוונטיים. אני מעידך לא מאמין לסקרים שמפורסמים, כי אני רואה סקרים אחרים. אני רואה סקרים אחרים לגמרי, מהותית, שונים. כי הניתוח של הסקרים, של מה שאנחנו מפורסמים עכשיו, אני מציע לקרוא את מומו פילבר, אמרתי לך את זה בתוך... מה, זה לא רק דיבורים הסקרים, אלא גם מספרים של מפלגות? לחלוטין. ומה שם? בוא נגיד, כוחה של ה... קואליציה כמעט ולא שונה מכוחה הנוכחי בכנסת. אין תזוזה של אנשים מצד לצד, אפילו לא מספרית, וגם בתאימות לראש הממשלה זה מספרים אחרים לגמרי. אני מקווה שאנחנו בימים הקרובים, בתקופה הקרובה... דוגו, נתת כאן באמת סקופ ענק. אני אומר לך, הקואליציה שומרת על כוחה? גרוסו מודו, כן. מה אתה אומר? גרוסו מודו, ובתאימות לראשות ממשלה, נתניהו עובר את בני גנץ. אלה המספרים שאני רואה. ואני אומר, ברגע שהם פתחו את אינדוס התודעה הזה, צריך לשים את זה בצורה מאוד ברורה. וואו. אז טוב, אני, אתה יודע, אני רואה את זה.
תראה, היום בערב, ערוץ 14, 6 בערב, התוכנית כן. אולפן חמישי. כן, כן. מצבת שלנו, תבואו. אני חושב שאם משהו יהיה... אתה נותן שם איזה... מספרים של הסקר שאתה מדבר עליו? לא, אני לא, אני רק אומר, יהיה לנו את סממיין, את פרופסור סממיין. ברדוגו, עוקבים אחריך, לא עוזבים אותך. פרופסור זליחה, פרופסור סיבוני, דורון כהן, דוקטור גדי טאוב, כל הצוות הכי טוב, שש בערב, תבואו ב-14, אבל יכול להיות שיהיה משהו... ברדוגו, עוד קצת אתה ממשיך, ואני אומר לבלבטים של הרדיו שלנו, שאתה תשלם עבור הפרסומת הזאת, אתה יודע. בוא נגיד ככה, במערכת היחסים שלי עם גלי ישראל, אני מוכן לשלם על הפרסומת. ברדוגו, אני מה זה מודה לך, אנחנו נהיה איתך גם היום בערב, תודה. ביי ביי, להתראות. מה, אנחנו רוצים עכשיו, לא, התגובה, עדן, שימי לי בבקשה את התגובה שוב של, מה, תגיד לי מה שאתה רוצה, אני לא מבין, מה? לא, רציתי שתשימי לי, הנה, השרה, אהוד יארי, אני חייב להביא את התגובה, כי בוא, עשינו ממנו, הוא טוען, שוב, אני מביא את התגובה, שוב, אני חייב להביא אותה, בסך הכל הוא באמת בסדר לאורך כל השנים, הוא עיתונאי סוגה אלית, אבל לא יודע, זה לא פשוט מה שהוא אמר, הוא טוען שהשרה רגב מפיצה שקרים. זהו, וגם חבל שהיא יושבת בקבינט. אני מכיר אותה 40 שנה ולא תיארתי לעצמי שזאת דמותה. טוב, אהוד, אתה האחרון שאני אומר עליו שבחרותך מביישת את צעירותך, אתה האחרון, כי מי לא מעריך אותך ומי לא מוכיר את מה שתרמת לעיתונות הישראלית, אבל שגית, טעית, תתנצל. מיד נ...